מהו שניצל? איך זה מרגיש להיות שניצל? איך זה איך מכינים שניצל? שימו לב, מה שצריך לעשות כדי להכין שניצל זה לדפוק מעט את חתיכת העוף, לקחת אותה אל תוך בלילת הביצים, לשים אותה מעט בתוך פירורי הלחם ועל המחבת תוך מספר דקות הוא מוכן, ואז מחדירים אותו אל תוך הפיתה, והרי לנו התבשיל שניצל בפיתה. גל גדי מתל אביב שלחה לנו מייל איך זה להיות שניצל בפיתה. הבעיה היא שהיא שלחה את המייל הזה בצחוק, אבל אנחנו תוכנית רצינית. את גל גדי מתל אביב? כן. את ביקשת מבית ספר לשטויות להיות שניצל? כן, מיד בית ספר לשטויות. אני מבקש שתתלווי אליי מיד לבית ספר לשטויות. בסדר, מחכה לך פה שעתיים, אתה מאחר. לא יודע, היה פקקים באיילון, מה? בסדר, לא, גלגלצ בוא וזה. כבר חופר, בוא. שנייה, מה זה? בוא כבר. בסדר. בוא. ובכן, אלו הם השניצלים שלנו להיום. שברת לי את הפרצוף. השלב השני הוא השלב הטוב. שניצלי הדפוקים הולכים לעשות שחייה צורנית בבלילת הביצים הזו שמאחוריי. זה הרגע לעבור לפירורי הלחם. ובכן, לאחר שנדפקו, לאחר ששחו בבלילת הביצים ולאחר שטבלו בפירורי הלחם, זה הרגע לעבור לטיגור. בואו נבדוק האם שניצליי מוכנים. לא היה לנו זמן לחכות עד שהדיגון ייגמר, ולכן הכינון מראש שניצלים בפיתה. מעט מלח. ובכן, אביעד, איך ההרגשה להיות שניצל? אבל לפני שתענה לי, אני חייב לסייג פה ולומר שבעצם זו הייתה גל שביקשה להרגיש שניצל. אז נשאל את גל. גל, יום שלם דפקו אותך בפטיש שניצלים, שחית בבלילת ביצים, היית בפירורי לחם ותקנו אותך במחבת. איך ההרגשה? ומסמנים שאני חייב לקטוע את השידור, אני מתנצל.